שלום וברכה מוריי ורבותיי, יום הזיכרון לחיילי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. מה התפקיד שלנו ביום הזה? מעבר לנחם את המשפחות השכולות, מעבר להראות את ההבנה שלנו בגדיעתם של חיים למעננו, מה התפקיד שיש לכל אחד ואחד מאיתנו בעבודה הפנימית העצמית האישית שיש לו? התשובה היא אחת, אנחנו צריכים להצליח להצדיק את המטרה שלשמה נלחמו אותם קדושי עליון. כל חייל שנפטר לבית עולמו על ידי אש של אומות העולם, הוא בעצם מת על קידוש השם. הוא מת למען מטרה נעלית. אחת מתוך המטרה הנעלית הזו זה אנחנו. כל אחד מאיתנו שנמצא כאן בארץ ישראל, כל אחד מאיתנו שנמצא יחסית בשקט ושלווה נפשיים בארץ המובטחת, הוא המטרה של אותו אחד שהסכים לסכן את חייו למעננו. האם באמת אנחנו ראויים לכך? האם באמת אנחנו צועדים בדרך שמצדיקה את זה? האם באמת כאשר לאחר ביאת המשיח יקומו אותם חיילים מוסרי נפש ויעמדו מולנו, הם יגידו, אורח החיים שלכם הצדיק את המלחמה שלנו? או שהם אמרו, תשמע, אם הייתי יודע שאלו יהיו התוצאות, לא הייתי רוצה כך להסתכן. זהו המבחן האמיתי של כל אחד מאיתנו. קדיש, השכבה, משניות ליהו נשמתם, זה הדבר הראשון, אבל לא הדבר האחרון, כי הדבר האחרון הוא, תשפר את אורחות חייך, תשפר את הבית שלך, תשפר את הדרך בה אתה צועד, ותעשה ככל יכולתך בכדי שבקרוב ממש בביאת גואל צדק, כאשר יקומו כל הנופלים, יעמדו מולך עם חיוך ויאמרו, היינו שותפים בבית שלך, היינו שותפים בהנהגות שלך, היינו שותפים בעזות הנפש שלך, ואנחנו מודים לך על השותפות הזו. תהן נשמתם צרורה בצרור החיים וברוכים תהיו.